אין מוזיקאי שלא מכיר את הקטע הזה, שבא אליו איזה חבר שלו ואומר לו, בואנה אחי, ראית שאפשר עכשיו לשלוט על המוג שלנו עם אפליקציה? ואז שניכם מתלהבים ומורידים את זה ומתקינים את זה, ואז הם מבזבזים לזה איזה 3 שעות מהחיים רק בלהתעסק עם כל הכתובות אוסק וכל הדברים ואיך לקנפג את זה, ורגע, שנייה. ואז בעצם אתם פשוט מסירים את ההתקנה ולא חושבים על זה יותר בחיים. עד שבא עוד חבר שלכם ואומר לכם, היי, ראית שאפשר עכשיו? וכבר זה לא מעניין אתכם. אבל אנחנו פה בשביל לשנות את כל זה, מציגים את האפליקציה החדשה בשם Pure Chords. פה אתם בכלל לא מתעסקים עם כתובות של אוסק, אתם לא מתעסקים עם שום דבר. האפליקציה הזאת, מה שהיא עושה בעצם, זה בעזרת שרת יהודי שמגיע עם האפליקציה, שמקשיב בעצם לאפליקציה עצמה, הוא לא יודע, הוא עושה הכל בשבילכם, לוקח את כל המידע שעובר מהפלאפון, או מכל מכשיר אנדרואיד אחר, ובעצם הופך אותו למידע מידי, כמו שאתם מכירים. מקלדת מידי רגילה לכל דבר, וגם פה מאחורה, אתם רואים יש לנו כאן סליידרים, תכף נסתכל מקדימה, הכל זה מידי CCs, אתם בוחרים פשוט מידי CCs, מה שאתם מכירים כבר עשרות, מאות, ביליוני שנים, ועובדים רגיל לגמרי, כאילו זה מידי, אחרי שאתם פשוט מורידים ומקנפגים פעם ראשונה את כל הסיפור הזה. למשל, יש לנו פה Novation Case Station, חומרה. שלא תגידו שאני פה ממציא צלילים, זה הצליק שאני מנגן על המקלדת, וכמובן, יש לי גם פה, כמו שאתם רואים, יש פה סליידרים, יש לי פה XY, יש לי פה כמה דברים, תכף נראה גם באבלטון. אבל לדוגמה, הקאט-אוף פה מחובר, וואי, אני לא זוכר לאיזה, לזה. אז לדוגמה, חומרה, זה לא משנה, לא אכפת לאפליקציה למה אתם מנסים לחבר, אתם לא צריכים שאפליקציה תדע להקשיב לפלאפונים, אתם לא צריכים שום דבר פאנקי, אתם כולה צריכים שיהיה לכם אינטרנט בבית, ראוטר הביתי הרגיל, אתם פשוט מצביעים את המידע מהאפליקציה לשרת, מאוד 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 פשוט לעשות את זה, הכל מוסבר. ולדוגמה אבלטון, יש לי פה איזשהו טרק שרץ, קינפגתי פה XY לאחד הערוצים פה במידי, זה נראה לי אופרייטור, יש פה איזה ערוץ של אופרייטור ואני על האוטו פילטר. אופס, רגע. סתם איזה משהו, הערוץ עצמו מחובה, אני אפילו מפעיל אותו מהאפליקציה. ויש לי בעצם שליטה מלאה על מה שבא לי, עדיין אני מחובר אפילו לנוביישן, אני יכול גם לנגן על הנוביישן. עוד דבר מאוד מגניב שאני רוצה להראות לכם, אחרון, השרת יודע להקשיב ליד אפליקציה אחת, שלושה אפליקציות. אז למשל, אם אני פותח במכשיר הזה גם כן, בנוסף, אני יכול להשתמש בשני האפליקציות האלה, אני יכול את כל אחד, למשל, לשים על ערוץ מידי אחר, נותן לו ID אחד מתוך השלוש, ערוץ מידי אחר, אני יכול להשתמש במקביל בעד שלוש, שלושה, אמרנו, זה יכול להיות מכשיר, פלאפון, זה יכול להיות טאבלט, מה שאתם רוצים, כל דבר שתומך באנדרואיד, זה עובד פצצה, זה עובד מכל דבר, זה עובד גם פה על המחשב האולפני, זה עובד גם על הלפטופ המאפן הזה, שהוא בן כמה שנים, וגם כשהוא היה חדש, הוא לא היה משהו, אין לו שום כרטיס קול מיוחד חיצוני, שום דבר מיוחד. קח לי 2 דקות לקנפג את זה, ושלטתי על האבלטון גם בלפטופ הזה. אז, תקשו, לאפליקציה קוראים Pure Chords, בגוגל פלייסטור, מאוד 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 נשמח עם Check it out, מה שנקרא. תודה רבה, יום טוב לכולם.